אנחנו מטילים מצור מוחלט על העיר עזה. ومش راح يكون في عندكم كهرباء ولا مي بس دمار. Gaza will become an area where people cannot live. זהו מאבק, יהיו כפי שנאמר כאן, מאבק בין בני האור לבני החושך. It's an entire nation that is responsible. אנחנו עכשיו מגלגלים בעצם את נכבת עזה, אם תרצה, נכבת עזה. אנחנו לא לוקחים בחשבון שחמאס הוא לא האויב, אלא כל עזה הוא האויב. זכור את אשר עשה לך עמלק, נצטווינו. הם צריכים לזכור עם עמלק, הם צריכים לזכור את זה להרבה מאוד זמן. השתמשו הרבה בימים האחרונים במילה נקמה. אני לא קוראת לזה נקמה, אני קוראת לזה צדק. אני רוצה לשמוע פגזים וארטילריה כבדה. צריך להקים התיישבות יהודית בשטח רצועת עזה, כדי שתהיה שם נוכחות יהודית לאורך זמן. שחררתי את כל המעצורים, עושים את הכל. אנחנו לא נדבר לאויב בשפה מערבית מלטפת, אלא בשפה ערבית. עזה לא תחזור להיות משהו, וחמאס לא יהיה, נחסל את הכל. כוח, כוח ועוד כוח. שלא הם, לא אמא שלהם, לא הילדה שלהם, לא התינוקות שלהם. אני לא נרדם טוב בלי שאני רואה בתים קורסים בעזה. אני משטחת את עזה. אין לי סנטימנטים. אתם תמשיכו לרעוב, תמשיכו למות, הבתים שלכם ימשיכו להישרף. תינוק שם הוא אויב, כיתה באלף הוא אויב, אישה בהיריון הוא אויב. אז אין סימטריה, והילדים בעזה הביאו על עצמם את זה. לא נותרת אבן על אבן בעזה. עזה הופכת לדרזדן. עוד בתים, עוד מגדלים. להרוס ולהתקדם, להרוס ולהתקדם. כמה שיותר גופות. תשמיד את עזה עכשיו. משה, עכשיו. נמשיך.